היי חמודות שלי, אני רוצה לעשות בהמשך ככה לבקשה של כמה וכמה בנות שפנו אליי בפרטי. אני רוצה לעשות פריסה של מה הוא היה רוצה למסור, אם עכשיו הוא היה לידי, אם עכשיו היינו מתקשרים, היינו מדברים. אז אני רוצה לעשות לכם את הפריסה הזאת בקלפים המעניינים האלה, שזה קלפים דו צדדיים כאלה, מאוד מאוד יפים, שיש להם משמעות לכל צד. אז בואו נתחיל. מה הוא היה רוצה למסור לך, אם הוא היה יכול עכשיו לדבר איתך, אם לא הייתם חסומים, אם לא הייתם רחוקים וכולי וכולי. אז מה הוא היה רוצה למסור באמת? אוקיי, וואו. טוב חמודות שלי, תראו, קודם כל אין פה בכלל ספק שמדובר פה בזוגיות בנתק, כן? כאילו, או בנתק או פרידה סופית, אבל אתם לא ביחד, אתם לא קשורים, אתם לא, יש פה כאילו חיתוך מוחלט, ויש פה שברון לב לא קטן בכלל, ניתוקים שלי, משתי הצדדים אגב, ריבים, מלחמות, אם אתם גרושים אז כאילו חרבו דרבו, מלחמות, משתי הצדדים, אתם כאילו לא בשלום, לא בפוצי מוצי בכלל. תכף נראה כמה זמן זה גם ימשך, אבל בגדול, קודם כל תדעו בנות, הוא עוקב אחריכם באיזשהו אופן, אני לא יודעת להגיד לכם אם זה ברשתות, אם זה לראות מתי התחבר בוואטסאפ, אם זה לדבר איתך, אם זה לחפש אותך, אם זה לשאול חברים, אם זה לשאול משפחה, אבל יש פה כאילו, הוא מחפש אתכם, הוא עוקב אחריכם, הוא בודק, זה לא שזה כאילו, אם הוא עושה פוזה של נעלם וכזה לא מדבר ולא קשור, אז שתדעו לכם שזה משחק. יש פה ממש אהבה עדיין, למרות שכל מה שקרה, למרות כל המלחמות האלה, אני עולה לי פה יותר תמונה של גירושים, מאשר פרידה רגילה, אבל בכל מקרה, זה לא משנה, כן? גם אם זה נגיד קשר של הרבה שנים, או קשר מאוד עמוק, מאוד איכותי, שנגמר פתאום, אז זה לא בשלום, כן? זה לא נגמר בטוב, הוא ממש עם הגב אליכם פה, יש פה ממש ברוגזים כאלה ואלבון, והרבה כאילו כאב מהצד שלו, האמת יותר מהצד שלכם. הוא רואה אותך כאיזושהי דמות מאוד מאוד ביתית, אישה טובה, אישה של בית, אישה שנתנה לו ביטחון, תחושת שהוא יכול לסמוך עלייך, שבאמת יש לו למי לחזור, כאילו ממש עוגן, נקרא לזה ככה, והגשמת כל המשאלות שלו, יש פה ממש אבל מהצד שלו, ממש אבל. וכרגע הוא פשוט מוסר שהוא עדיין אוהב אותך, ושהוא עדיין חושב עלייך, ושהוא עדיין את בראש שלו, גם אם הוא משחק אותה אחרת, כנראה שהוא משחק אותה אחרת, אבל זה לא התמונה בפועל. הוא מאוד מאוד נעלב, באמת היית כאילו גם המון מהחיים שלו, גם חלק מאוד ניכר בחיים שלו, וגם באמת הוא רואה אותך כמשהו שהוא מאוד השקיע בך, ומאוד נתן לתפיסתו, כן? הרבה אנרגיה והרבה משאבים. יכול להיות גם שיש לכם פה ילדים משותפים, אז גם זה מאוד כואב לו וקשה לו, אז כאילו כן חשוב לי להגיד שאם זה משהו שאתם מטילות בו ספק, שאם בכלל אכפת לו, אם הוא בתמונה, אז כן, כאילו אם הוא מסתיר את זה, זה לגמרי פוזה, זה לא באמת. בואי נראה מה בכל זאת המסר, כי אני רואה פה בעיקר מצב רגשי, מצב נפשי, לא פשוט לו בכלל עם הסיטואציה הזאת, אבל בואי נראה מה המסר. מאוד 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 קשה לו, יכול להיות שהוא גם שותה, עושה כל מיני דברים, כן, כאילו כדי להשכיח את הרגשות האלה כרגע, ממש אני רואה פה כאילו אלכוהול, סמים, מה שכל אחת זה התמונה שלה, הוא מתאמץ מאוד מאוד חזק, מאוד חזק, כאילו ממש מתעלה על עצמו, כדי לא לדבר, לא לשלוח הודעה, לא ליצור קשר, לא, כאילו ממש, זה מלחמה עצמית, זה ממש מלחמה בעצמו, והוא מנסה להיות חזק, ממש מנסה להיות חזק פה, וזה לא קל לו בכלל, כאילו זה לא דבר, כל היום את בתוך הראש שלו, כל היום את בתוך המחשבות שלו, וזה לא, כאילו זה לא מובן מאליו בשבילו שהוא לא מדבר, שהוא לא בא, שהוא לא פונה, הוא ממש שותה ומתעסק פה בזה, הוא כועס עלייך מאוד, כן, יש פה הרבה כעס,
הוא מזמן אותך, הוא מנסה כאילו להגיע אלייך בדרכים, אולי אפילו מישהו מתעסק במיסטיקה, אולי מישהו הולך לפותחות בקלפים, לכל מיני בנות שעוזרות בזימונים, זה לגמרי יכול להיות פה. מה הוא רוצה להגיד? הוא רוצה להגיד שהוא עוד יחזור, הוא עוד ידבר איתך, הוא עוד ייצור קשר, ושאת באמת היית אהבה שהיא לא סתם, כאילו זה לא משהו פשוט כזה של סטוץ, כן? זה ממש עמוק, יש פה קשר מאוד, הוא ממש כאילו מאוד מושקע בך רגשית, בוא נקרא לזה ככה. ואת היית דמות מאוד כתף, ממש כתף, כאילו הוא הרגיש ממש בבית איתך, ממש שהוא יכול, מה שנקרא, לפתוח כפתור, להיות רגוע, שיש לו בית, וזה ממש לא פשוט לו כל הסיטואציה הזאת, ממש, הוא הרבה יותר לוקח את זה קשה ממך. אני רואה פה שהוא מתכנן את צעדיו בחזרה, כאילו מתכנן לנסות להחזיר אותך, אני לא יודעת אם זה רלוונטי מבחינתך או לא, אבל יש פה תכנון ויש פה ניסיון לכבוש, כן? אז כרגע המסר הוא שהוא עדיין אוהב אותך, שהוא עדיין חושב עלייך כל יום, כל הזמן, שאת היית דמות מאוד משמעותית בחיים שלו, אישה שהיא בית, אישה שהיא כמו אימא, כן, אבל במובן החיובי, לא אימא שלו, כאילו אימא מבחינה רגשית, שזה לא יסתיים מבחינתו, כאילו זה לא משהו שנגמר, הוא לא שם את הנקודה עדיין, ממש לא, וגם יש פה מחשבות אינטימיות עלייך. אז זה ככה בקווים הכלליים. אם יש בנות שרוצות ככה לשמוע גם על המקרה הספציפי שלהן, לקבל איזושהי עצה, הכוונה, משהו יותר נקודתי, אתן מוזמנות לפנות אליי לפריסה אישית. אני משאירה את המספר טלפון שלי בתיאור, ונתראה בסרטון הבא.